נכון, אני קצת מתקשה לשמוע אותך, אז אני פשוט אעביר את הדיווח במלואו. קודם כל לגבי מה שקורה בשעה זו בנתב"ג, יש תקבורת של מפגינים, יש עלייה חדה מאוד בכמות המפגינים, בדומה מאוד למה שקרה בשבוע שעבר, כשכמה שעות לפני ההפגנה היו כאן כמה עשרות, ובין רגע כל האזור הזה התמלא. כן צריך להגיד שהציר שמאחוריי כרגע פתוח, המשטרה מצליחה להשאיר את הציר הזה שפעם קודמת היה ממש הזירה של ההפגנה, ובציר הזה יכולים לעבור כעת מוניות, אוטובוסים. כן צריך להדגיש, המוחים לא נמצאים כרגע בשטח המגודר שהוגדר להם, אבל הם גם לא יורדים, וזה באמת בזכות המשטרה, הם לא מצליחים לרדת לכביש בגלל המחסומים. בתוך כך צריך להגיד, במשטרת ישראל עצרו עד עכשיו 66 עצורים מכל המחוזות, משהו כמו 9 מהם שוחררו עד עכשיו, ואיתי נמצא פעיל ליכוד שהגיע לכאן עם עוד ועוד אנשים מהקהילה שלו, למעשה נהגי מוניות כאן בנתב"ג, וגם הם מייצרים כאן איזשהו אפקט של מחאה, ואנחנו נשמע אותו עכשיו. שלום לך. שלום ברכה. מה באתם לעשות פה? אתם רואים פה את הנהגי מוניות שעובדים קשה ומאוד קשה, וכל החבר'ה פה אלו, כל האנרכיסטים, עושים את העבודה לנהגי מוניות שבוע אחרי שבוע. החבר'ה שלי פה נמצאים, תסתכלו אותם שמה. לא נוותר, לא נסכים לזה יותר. מה שקורה פה זה בושה וחרפה למדינת ישראל. המשטרה אומרת שהיא בשליטה על האירוע ושיש כאן ציר פתוח. אז איך זה מפריע לכם? זה מפריע לכם? זה מאוד מפריע. כל החלק הזה של המוניות לא עובדים היום בגלל האנשים האלו, האנרכיסטים, שלא מתביישים להרוס את העבודה לנהגי מוניות שבוע אחרי שבוע. כמו שהבטחתי, בואו לשם, הנהגים שלי נמצאים שם. אני מודיע אותו לממשלה, תעצרו את זה, כי ההפגנות הבאות יהיו ברמת F' ג' ובבית של יאיר לפיד. נהגי מוניות, לא עשינו לזה יותר. כמה מוחים צפויים להיות מטעמכם היום פה? אנחנו מתכוונים להגיע ל-400-500 נהגי מוניות, יש פה כבר 200, ויגיעו עוד עכשיו, עוד יגיעו, ואם זה ימשיך ככה, גם שבוע הבא יגיעו. אני יכול לשאול אם זה תואם מול המשטרה? איך? זה תואם מול המשטרה, המשטרה הסכימה? כן, המשטרה הסכימה, ביקשו ממנו לעמוד בצד, אבל שבוע הבא אנחנו נארגן את ההפגנות, ואני אבטיח לך פה, יבוא מכל הארץ. לא יכול להיות דבר כזה יותר. יש לכם כוונה לעשות פה מחאה בשבוע הבא? שבוע הבא, ביום שלישי, תהיה פה מחאה, ואנחנו נדאג לזה. אני אישית אדאג לזה. אני יושב ראש ארגון נהגי המוניות, ולא יהיה דבר כזה יותר שנהגי המוניות יעבדו יותר ככה. הם לא יכולים להמשיך ככה יותר, ויאיר לפיד, תקשיב טוב, אם תמשיך את זה, אנחנו נגיע לשם אגב. תודה רבה לך. את יכולה לשמוע, יש כעס מצד בעלי המוניות שלטענתם מפסידים כסף ביום הזה. צריך להגיד, המשטרה אישרה להם גם להפגין כאן, ובשלב הזה באמת זה מה שקורה בנתב"ג. כאמור, משהו כמו 66 עצורים, 7 מהם שוחררו, נזכיר, לפני כמה שעות מוצאת המשטרה מצבור צמיגים שעל פי החשד יועד להבערה כאן בנתב"ג. כאמור, הציר הזה כרגע פתוח, אבל הציר השני כרגע חסום, משהו כמו 1,000 שוטרים כאן בנמל התעופה בן גוריון. אוקיי, שלב, תודה רבה לך על העדכון הזה ועל הקולות שהבאת לנו מהשטח, ופתאום